שמעתי לפני הרבה שנים מהרב מרדכי אליהו, הוא הזכיר פירוש של הבן איש חי, מה שאנחנו נקרא בעזרת השם בשבת. עקביה בן מהללאל אומר, הסתכל בשלושה דברים, ואין אתה בא לידי עבירה. דע מאין באת ולאן אתה הולך, לפני מי אתה עתיד ייתן דין וחשבון, וחוזר על זה עוד הפעם. מאין באת ולפני מי אתה עתיד, לפני מלך מלכי המלכים. אמר, למה חזר הפסוק, המשעתן החוזר? בהתחלה הוא אומר שלושה דברים, אחר כך הוא חוזר ומפרש. בשביל מה? אז הוא אמר, אדם צריך לדעת קודם כל, דע מאין באת. וכאן הוא מדבר לנשמה. דע מאין באת, אתה יודע מי אתה. אתה יודע כמה אתה חשוב. אתה יודע מי אבותיך, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון, אלה אבותיך ואבות אבותיך. אלה איזה, מי שיש לו איזה קשר לאיזה מישהו חשוב מאוד. זאת אומרת, הוא פתאום אומר, אני קרוב של... אני זוכר שבתור ילדים, היינו תמיד מתפארים. הסבא רבא שלי, סבא של אבא שלי, הוא בן דוד של כף החיים. היה הולך לכף החיים, כף החיים היה מקבל אותו. היה יושב איתו, גם הוא היה הולך, היה בירושלים, היה הולך עם התרבוש והגלימה של הרבנים בירושלים. היה, כף החיים היה עסוק מאוד, היה שקדן גדול. אבל אבא שלי אמר לי, כשהוא היה הולך לכף החיים, כף החיים היה מקבל אותו. אני זוכר בתור ילדים, תמיד היינו מתפארים בזה. אנחנו, יש לנו קרבה לכף החיים. יש, איך שהסבא רבא שלי, בן דוד של כף החיים. אבל אתה מרגיש איזה, אתה יודע מי אתה. יש לך קרבה לאברהם אבינו, יש לך משהו יותר גדול מזה. אז אדם, איזה שושלת יש לך. אז אדם יבוא ויגיד, מי אני, מה אני, מה התפילה שלי שווה? מה, למה תגיד ככה? אתה יודע, מאין באת? ולפני מי, ולאן אתה הולך, אתה יודע איזה שכר אתה תקבל. על כל דבר קטן, אתה יודע מה אתה תקבל. תאריך את מה שאתה עושה, ולאן אתה הולך. ולפני מי אתה עתיד לתן דין וחשבון, אתה יודע, מישהו שאתה הולך לתת לפניו דין וחשבון, לא תגיד, הוא איזה דרביש כזה, אני עבדתי הרבה, אבל אין לו מספיק לשלם לי, אז הוא עושה איתי עסקת חבילה, טוב, יאללה, אני חייב לך 100,000, כך 50 וזהו. יש לו, ייתן לך על הכל. זה אדם צריך לעשות חשבון לעצמו. ואז בעצם אדם יעריך את מה שהוא עושה, ויעשה את זה בשמחה רבה, השם יזכנו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.